כל שנה אנחנו נוהגים לעשות טקס ברכת הדרך למסיימי יוד ב' ולמתגייסים לצה"ל. העירייה, האגודה למען החייל, המתנס, כולם ביחד חוברים כאן כדי להוקיר את המתגייסים החדשים ולתת להם את ברכתנו לדרכם, שילחו וישובו בשלום. צבא זה... מה זאת אומרת מה זה צבא? בלי צבא לא היינו פה. מדינת ישראל לא יכולה להתקיים. זה אנחנו, זה אנחנו. יש פה ניידת של לשכת גיוס. ככה, יודבטניקים יכולים לקבל פרטים על כל הגיוס שלהם, כל התהליכים שיש להם. יש פה משק תש שיכול לתת להם פרטים על התנאי שירות שלהם, על מה הם יכולים לקבל, מה הם לא יכולים לקבל. טוב, האירוע הזה זה כבר מסורת של הרבה שנים. אני אפילו זוכר את עצמי לפני, אני חושב, 15 או 16 שנה שאני התגייסתי, היה כנס מתגייסים בעיר מעלה אדומים. ואנחנו ממשיכים מסורת. אני חושב שעם השנים זה רק הלך והתפתח והפך להיות אירוע שמגיעים אליו רוב המלשאבים. קודם כל צריך לציין שההתרגשות הערב מעולה בכאב עמוק. בשעה הזו בדיוק מלווים את שלושת הבנים במודיעין בדרכם האחרונה וקוברים אותם. ודווקא עכשיו צריך להזכיר את זה, משום שהחיילים שלנו, החבר'ה שלנו שמתגייסים, לומדים על תואר הנשק, לומדים לכבד גם את אלו שהם, גם את השבויים שביניהם, בעוד שאנחנו מחנכים את הילדים שלנו לשלום. אני גאה בנוער שלנו, ששומר על תואר הנשק, ששומר על מוסר, ויודע בדיוק כיצד לנהוג. רק עם צבא כמו שלנו, אנחנו איכותי, ערכי, אנחנו יכולים לנצח את האויבים שלנו. אני רוצה לאחל לחיילים שלנו גיוס נעים, גיוס טוב. תדעו לשמור על עצמכם, תדעו לשמור על תואר הנשק, למרות מה שאתם רואים מסביב, מה קורה בארצות ערב. אנחנו עם ערכי, עם יהודי, שדבק בערכיות, שדבק בדרך ארץ, ואני מאחל לכולכם לחזור בשלום הביתה. צעירים, צעירות, וכל אלו שבעזרת השם יתברך מתכוננים לקבל עליהם את מצוות ההגנה על ארץ ישראל, קיבלנו דוגמה מוחשית, קשה ואיומה, בשבועות האחרונים, מה זה מלחמה על ארץ ישראל, מה זה מלחמת הקיום כנגד אויבינו הסובבים אותנו. אבל מעבר לכך גם קיבלנו פרק גדול ביותר על הבנה מהי גדלותו של עם ישראל, מה כוחנו ובמה אנו נבדלים מאומות העולם. שימו לב, שלושה קדושים וטהורים נרצחו. כל עם ישראל כאיש אחד, בלב אחד, כולנו חשים את האסון שהוא חלק ממשפחתנו. יהי רצון שכולכם, כל אחד ואחד בתפקידו הוא, תצאו לשלום, תחזרו לשלום, בריאים ושלמים, ובעזרת השם, אמא ואבא של כל אחד ואחת מכם יזכו לראות בחופתכם, מקימים משפחות. נתון צריכים לזכור שהמלחמה על זכות קיומנו לא תמה וכנראה גם לא תיגמר בתקופה הקרובה. ואתם לקראת הגיוס שלכם, יש לכם את החובה, אבל אני חושבת שיש לכם את הזכות הגדולה ביותר להיות שותפים למאמץ המלחמתי הזה. אני מסתכלת ראש העיר על נתוני הגיוס שאנחנו מדי שנה נפגשים ומנתחים אותם, ואני מסתכלת על נתוני הגיוס אצלך בעיר, בבנים 89% גיוס למול 75% גיוס בממוצע הארצי, גאווה, מיטב הנוער. מגיע לכם, זה שלכם. רק לפני כמה דקות הסתיימו ההספדים ועכשיו קוברים את המתים, שלושת הבנים שנרצחו. עם ישראל, עם כל הכאב שיש,
ברצח הזה. הלב שבור. הלב בוכה. אבל צריך לציין שעם ישראל התגלה בגדולתו, בלכידות הלאומית. כולם היו שותפים בתפילה שלהם, בבתי הכנסיות, בתקסים שהיו. וכל היהדות, העולם, הייתה יחד איתנו בתפילות ובעצרות. אין עם כזה. אין עם כזה. עם ערכי ששומר על לכידות לאומית, על אחווה ועל אהבת חינם, ואין צבא כזה שאתם הולכים אליו ששומר על תואר הנשק ומוסר גם כלפי השבועים שלו, האויבים שלו שרצחו רק לפני רגע מישהו, שומרים על מוסר, על הגנה של כולם. אתם עכשיו מתגייסים, ותדעו לכם שהערכים שקיבלתם כאן בבתי הספר התבטאו באימונכם, בשמירה, בפעילות הצבאית שלכם. אותו מוסר שרכשתם פה. למרות הכאב, אנחנו מחויבים לשמור על תואר הנשק. הדורות של הסבא והסבתא שלנו, הציונות שלהם הייתה לעלות כל אחד מארצו וממה שהוא עבר שם בגלות, ולהגיע לפה, לארץ ישראל, לייבש ביצות ולהקים מדינה. וההורים שלנו, רובם ככולם, כבר הספיקו להיות חלק מהצבא הזה שנקרא צבא הגנה לישראל, ולא סתם הוא נקרא צה"ל, צבא הגנה לישראל, כי להבדיל מחילות האדם האלה, הטרוריסטים, שבוחרים לעשות מעשה נבלה ולקחת נערים תמימים ולרצוח אותם, אנחנו חרטנו על דגלנו להגן על המדינה. אין לנו שום רצון אימפריאליסטי לכבוש. עכשיו תורכם לעשות ציונות. ובעיניי היום להתגייס לצבא ולשרת המדינה, זו הציונות של הדור שלנו. ואנשים שיושבים כאן, וכמו שדיברה לפניי מפקד לשכת הגיוס, גם המחזורים לפניכם, ש-89% זה נתון מדהים. זה אומר שהעיר הזאת מעלה אדומים, בני הנוער שלה מבינים ועושים ציונות. ואני אגיד יותר מזה, לא רק ש-89% מתגייסים, וכל מי שיושב כאן הולך להתגייס לצבא, אלא הם מתגייסים לצבא ועושים שם שירות משמעותי. אתם, כמו קודמכם, מעלים את קרנה של עירנו בתרומה שאתם נותנים לצה"ל, וזה נותן הרבה כבוד לעירנו. כל כנס מתגייסים מהווה עבורי חוויה מרגשת, וכל פעם מחדש. אין לי כל ספק שעבורכם תהיה זו חוויה מכוננת, והשירות בצה"ל ילווה אתכם לאורך שנים רבות.